יצא לכם לחשוב איך מייצרים את המיטה שאתם ישנים עליה? אז כל התהליך מתחיל כאן, בתצוגה שלנו שיושבת ממש בתוך המפעל. אז כאן בעצם אתם בוחרים את סוג המיטה שאתם מעוניינים בה, את הגזרה, את הדגם, את הבדים, את הטקסטורות. ועכשיו תכלס למה שבאמת מעניין. אנחנו אלו שמייצרים את הכל מאפס כאן במפעל שלנו, יצור כחול לבן. עכשיו בסרטון אתם רואים דקות בודדות מתהליך של יצירת מזרון. ישנים כל לילה על המזרון הזה. חשוב שהוא יהיה איכותי וטוב ונוח לנו, לגוף שלנו, לגב שלנו, וכמו שאנחנו אוהבים, במחיר הכי משתלם. וכאן אצלנו אתם תוכלו למצוא את השילוב בין שני העולמות. ונעבור הלאה מיצירת המזרן למכונה המטורפת שלנו שמייצרת בדיוק את הטיפורים שאתם רציתם, בסגנון שרציתם. יש כאן עבודת יד רצינית של התופרות שלנו שבעצם נותנות את הטאץ' הסופי כדי שהכל יהיה ברמה הכי גבוהה שיש. וככה נראות ההזמנות כשהן מוכנות. אז יש כאן הזמנות שמיועדות לרשתות הגדולות שאנחנו מוכרים להם, ויש כאן הזמנות שמיועדות לבתים הפרטיים שחסכו את התיווך וקנו ישירות מאיתנו.